שלום לכם, אנחנו עם פיגמה if statements. בואו רגע נעשה ריוויו קטן למה עשינו. בעצם משפטי תנאי בפיגמה עם ה-variables. יש לי פה, אם אני אלחץ על מצב דיזיין, אני אראה את ה-local variable שלי. units זה unit 1, קראתי לו, ו-unit price 1019 זה, ו-per units קראתי ל-total, כי זה total per units. בעצם הכנתי את זה כבר לעשות הגלת קניות כבדה יותר עם סאב טוטל. סליחה, ובעצם שזה ימשיך לעבוד, אבל אנחנו נראה כרגע רק את המשפטי תנאי, ואז נראה בהמשך גם, אני אעשה עוד סרטון על בעצם עגלה מלאה שעובדת. זה לא באמת נחוץ, אבל אנחנו נעשה את זה. שלב הבא צריך להגדיר בעצם, הגדרתי את המספר כ-variable, ברשימה של ה-variable, את אחד אמרתי לו, אתה units, ול-1019 אמרתי, אתה unit price, ולזה אמרתי, אתה per unit. נתתי לכל אחד שם, והנה כתוב לי פה ה-variable, וזה עובד לי מצוין. עכשיו אני אלך לפרוטוטייפ, אני אלך פה לפלוס, ואני אעשה לו פלוס באינטראקשן פה למעלה בצד ימין. on click זה מה שאני רוצה, ואני אגיד לו set variable, בעצם תשנה את variable units ל-units פלוס 1, יש לנו פה את כל האפשרויות, פלוס 1, כל פעם תעלה ב-1. ישר אני הולך, ואני הולך למינוס, ואני עושה לו, זה כבר הראיתי גם אגב בסרטון הקודם, אני גם עושה פה את אותו פעולה בדיוק, on click, ואני אומר לו set variable, שימו לב, set variable, units, הפעם אותו דבר בדיוק, units פחות 1, ואני ארצה לראות שזה עובד. עכשיו אני רוצה גם לתת לפלוס ולמינוס עוד שני דברים, רק כדי לראות שזה יעבוד. אנחנו נעשה את זה בצורה מלאה, אנחנו נוסיף פה עוד אינטראקשן, ונגיד לו שגם ישנה את הטוטל, נגיד לו set variable, ועכשיו אני אגיד לו תשנה את הטוטל. המסך לא נפתח טוב, נראה טיפה למטה, יופי, ונוסיף אינטראקשן, set variable, ואני רוצה שהוא ישנה את per units ל-unit כפול unit price, ואז בעצם זה אמור לעבוד. אני רוצה שאותו פעולה בדיוק ישתנה גם במינוס, ואז אני אעשה פה אותו דבר, אני אוסיף variable, ואני אגיד לו set variable, תשנה את ה-per units, שזה ה-total per units, כתוב פה total per units, ל-units כפול unit price. ליחידה כפול המחיר זה הברור מאליו בעניין הזה. זה צריך לקרות גם בלחיצה על המינוס וגם בלחיצה על הפלוס, שהוא ידע לעדכן את זה כל פעם מחדש. אם לא, הוא יעדכן רק בפלוס, ובמינוס הוא לא יעשה כלום. נעשה בדיקה מהירה שהדבר הזה עובד לנו. ואז נוכל להמשיך ונראה גם איפה הבעיה. תמיד נבדוק את הפלוס קודם כדי לראות שהוא עובד. בדרך כלל אנשים לא ילחצו על מינוס כשיש אחד, וזה עובד. אנחנו רואים שהמכפלה עובדת כמו שצריך והמספר עולה. אנחנו יכולים גם להקטין, ופה יש לנו בעיה כי זה יורד ל-0 וגם למינוס. אז אני אשאיר את זה על 0, על 1, סליחה, ואז אני אלך לשופינג קארט, ופה נכנס המשפט תנאי. אני הולך לפרוטוטייפ של המינוס, ובעצם אני חייב לקפל את שני אלה, זה חשוב, לקפל אותם, כי תכף תראו גם למה. אני עושה פלוס ואני עושה משפט תנאי. זה conditional, זה תנאי, בעצם אם קורה משהו, שיקרה משהו, ואם לא, שיקרה משהו אחר. אז if, זה השאלה, והשאלה היא if units, זה ה-variable שלי, if units שונה, זה סימן קריאה ושווה, שונה מ-0, מה תעשה? אז אני כותב לו if, אם זה שונה מ-0, אני בעצם אומר לו, אל תעשה כלום. זה מה שאני רוצה, סליחה, אם הוא שונה מ-0, כל מספר שהוא לא 0, אני אגרור עכשיו, בגלל זה חשוב שזה יהיה מקופל, אני אגרור עכשיו את השני אלה, בעצם, אם הוא שונה מ-0, תעשה את שתי הפעולות האלה, מה שהגדרנו לו מקודם. תוריד את המספר ותעדכן את המחיר. זה שני הפעולות שאני רוצה, אם שונה מ-0. אם לא, אל תעשה כלום, ובעצם אל תאפשר פעולה. בעצם כשהמספר יגיע ל-0, הוא ייעצר. בואו נראה את זה עכשיו. הוא בכלל לא יוכל להגיע ל-0 בעצם. בואו נראה את זה עכשיו ומה קורה פה, אחרי שהגדרנו את המשפט תנאי הזה, שאומר if תעשה ככה, אם לא, בעצם הכנסנו את זה פנימה. בואו נראה, התקנו את זה, והפלוס עולה כרגיל, וזה בסדר גמור. המינוס נעצר ב-0. אני יכול עכשיו לעדכן את ה-variable אם שונה מ-1. אבל אז תהיה לי בעיה, כי אם אני אעשה שונה מ-1, לא תהיה לי בעיה בעצם, אני אעשה שונה מ-1, עכשיו אנחנו יכולים לראות שהפלוס עובד, אבל המינוס, כשזה שונה מ-1, הוא לא עובד. אגב, אפשר גם להגביל, נגיד אני לא רוצה שיוכלו להוסיף יותר מ-10, כי זה סתם עושה בלגן, במקרה של מצלמה אולי אפילו 5, אז אפשר להגביל את זה גם בפלוס. אני שוב יקפל את שני אלה,
מטפל אותם, ויוצר משפט תנאי, ואני אתחיל רוצה להגיד שאם יוניט שונה מ5, זאת אומרת, אינו 5 הוא גדול מ5, אני יכול לעשות גם, אבל אני אעשה שונה מ5, אז תעשה את שתי הפעולות האלה. 1, ואני גורר 2, שימו לב, כדי שזה ייגרר, זה חייב להיות מקופל. אלס, אל תעשה כלום, ועכשיו בעצם אנחנו יכולים לראות שזה עובד לנו. הוא לא יחזור עכשיו בחזרה, הוא יכול ללכת רק עד 5. וזה עובד, חשוב לציין שאם פתחתם דראפט חדש, וזה לא בקבוצה, או פיגמה שמשלמים עליה, או פיגמה שיש לה חשבון סטודנט, אם פתחתם דראפט חדש, זה לא יעבוד לכם, זה לא עובד, זה עובד רק בחשבון סטודנט, או רק בחשבון שמשלמים עליו. זה לא עובד בחשבון חינמי פשוט ורגיל, כמו וידאו, שצריך לשים וידאו בחשבון סטודנטיאלי או בחשבון רגיל, רק ככה זה עובד. שימו לב, שיהיה לכם המון המון בהצלחה.